דמות משאיר את זה לגיבור בורדנה, עביר את זה לימין, לגיבור לשמאל, לגיבור בועט החוצה בכלל יפה. יש לו כישרון, אני אוהב את השחקן הזה. קודם כל הוא פנוי מצוין. יפה של גיבור. עכשיו, והאמת שיש פה הרבה שריקות בוז של אוהדים של הפועל מתחת לעמדת השידור, בתגובה לקריאות המטומטמות האלה של אוהדים של הפועל תל אביב בשערים 4-5. אני לא רוצה להזכיר את המילה, אבל יש שירים שפשוט צריך להפסיק לשיר. להפסיק לשיר, ויפה שיש כאן אוהדים של הפועל תל אביב שמיד שורקים בוז, ראינו את זה גם בקבוצות אחרות, כאשר השירים האלה, ההזכורים האלה. בדיר, בדיר! הכדור הזה נעדף, התקפה לא הסתיימה, אבוטבול לאמצע, איגבור! וואו וואו, זה היה נכנס, זה היה נכנס. איזה שחקן. ענק. איזה שחקן. מה, 12 דקות ראשונות אולי במשחק, הוא לא תרם כלום, כמעט ולא היה מעורב, לא נגע בכדור, אבל מאז אתה רואה בחור עם נוכחות במרכז המגרש, עם שליטה בכדור, עם בעיטה מצוינת. עם נגיחה פנטסטית, עם ראיית משחק טובה. הבחור הזה נע מצוין. וואו.